בדרום קוריאה, בכל המבורגריה, תמצאו גם בולגוגי. בולגוגי זה בעצם בשר שיושב בתוך מרינדה, אנחנו כבר נכין אותה, צולים אותו על הגריל וקוצצים. אני החלפתי את הסינטה המקובלת באנטריקוט, ויש לי פה אנטריקוט משויש, יפה. אנחנו נכין מרינדה, נשרה את הבשר בפנים, נצלה אותו שלם, ואז אנחנו נפרוס. יש לנו סויה, סוכר חום, שום, שמן סומסום, מלח כמובן, פלפל שחור, בעצם סוג של המבורגר מטובל, הרי כל המבורגר זה בעצם בשר קצוץ. נמשיך. בצל ירוק. נוסיף גם בצל. סומסום. משאיר לנו גם אחר כך חלק מהסומסום הזה. זאת המרינדה. אפשר להכין את זה בבית, להשרות את הבשר. אנחנו פה נעשה גרסה מהירה. המרכיב האחרון במרינדה שלנו, שמן זית. אני משתמש בשמן זית מזן פישולין. נותן מרירות. זהו, זה מספיק. אני עושה גרסה קצת אחרת שוב, מהירה יותר. אנחנו פשוט נטבול את הבשר. צריך גם משהו לשתות. גל! גל! תכין לנו לשתות. אני מכין פה המבורגר בינתיים. מעולה. תראה איזה יפה זה. כמה עשן, תביא לי קצת לקוקטייל. יש קוקטייל? מיד. תביא קצת עשן, אבל זה יוסיף טעם. בוא, תביא לפה, אני מעשן לך את הקוקטייל. גל, יש לי דקה עד שהבשר מוכן. יש לי אשכולית, קליפת אשכולית, לשחות לנו מעל המשקה. שהוא המשקה. שהוא המשקה, איך קוראים למנה שלך היום? או, טוב שאתה שואל, כי זה לא המבורגר, זה בולגוגי. ואני לא חושב שאי פעם דמיינת שבשותפות האדירה שלנו בתוכנית הזאת אני אגיש לך בולגוגי. נשמע טוב. נשמע לך טוב. זה בולגוגי סאואר? בולגוגי סאואר. בגלל שהקוריאנים מאוד אוהבים קוניאק. כן. האמת שמחסלים בכלל באזור האסיאתים, מחסלים את הכמויות שיש בעולם. אז יכול להיות שאני קצת קוריאני. אז יש לנו קוקטייל קוניאק עם ליקר תפוזי. איך אומרים לחיים בקוריאנית? וואו. תקלתי אותך. אני לא יודע גם. בולגוגי, כנראה בולגוגי. בולגוגי, יאללה, בולגוגי. לחיים, בולגוגי. זה לא רק קוניאק וליקר תפוזים. קוניאק, ליקר תפוזים, ביחד עם מיץ אשכוליות אדומות. העלמת מה המתכון דברים? ששחטתי בעצמי. בוודאי. ומיץ לימון. וטיפה רוזטה, סירופ שקדים. וכוכב אניס. כוכב אניס ומרווה לארומה, וטיפה אשכולית זכותה ככה את הקליפה, בשביל השמנים הארומטיים, וריח הטוב. הבולגוגי הזה יתאים לנו לבולגוגי שם. יאללה, בואי איתי. ועכשיו,
אתה תעזור לי קצת? בא לך? בטח, בשמחה. יש לי סכין ליידי, סתם. כך, קצוץ. לקצוץ לקצוץ? כן. כאילו, דק? אני אראה לך דוגמה ואתה עושה. תן לי קצת לנוח בחיים האלה. כאלה, יש? יש. נו, ביתם יעמוד. אני שמאלי. מה זה אומר? תחתוך בשמאל. התחלת בימין. הוא עושה אתם נהדר, אתם לא מבינים מה הוא עושה. עוד? מה, זה מדהים. עכשיו, אפשר להגיש את זה כמובן עם אורז, אפשר לאכול את זה ככה. זה מעולה, מריח טוב מאוד. איזה יופי. תאכל, תאכל, עזוב, יאללה, עשית מספיק. אני רק אראה לך שבבית... בזווית. בזווית. קצת. סל ירוק, אנחנו נוסיף עוד סומסום קלוי מלמעלה. הבולגוגי מתאים? שילוב מוצלח. מוצלח מאוד. מוצלח, מושלח. מושלח. טעים לי. תכין בבית בולגוגי? Mm-hmm. נכון, זה שתי דקות אתה תכלס. ואם אתה מכניס עוד בבית מראש, יוצא לך מדהים. אבל שיהיה בשר טעים. קשר עליך לפני. אני אכין בקיצר. לחיים, בקוריאנית. גמבי. גמבי.